חברים, עכשיו אנחנו עושות מסיבת סליימים. תצטרפו אלינו. בואו נראה איזה סליים יש לנו כאן. כן. בואו נפתח את זה. קדימה. אני אפתח את זה. תראו את החתקן שמצייר על זה, וגם תראו את אלה. זה בעצם מילצ'ק, בכאילו. אבל מילצ'ק של סליים. אהה. תראו את שלי, גם יש לו קש, והקטנטנים האלה הם מאוד יפים. ויש לי חתקן מתוקי. תראו את זה. תראו. בואו נוציא קצת נצנצים על הסמיים היפה שלנו. תראו איזה סליים יפהפה. בואו נוסיף לו קצת סידורים. זה מה שאני שמה לסליים. זה צבע יפה. כן. מנצנץ. שייני זה נוצץ, אם אתם לא יודעים. וואו, תראו. תראו איך עושים. וואו. תראו. בלי לצחוק. תעצרי. אוי! וואו! וואו, זה ענק עוד כך. בוא, יותר ענק. וואו, זה היה פנטסטי. תראו, עשיתי לב. הסליים הזה עושה פלוט. תראו חברים, יש פה את הדינודאור הזה יפה. תראו אותו. זו ביצה דינוזאורים. יש בפנים דינוזאור קטן. תראו. בואו נפתח. וואו. הדינוזאור לא רוצה לצאת מהביצה. תראו את הדינוזאור שלי, הוא יכול לעוף אליי. תראו את הדינוזאור שלי, הוא יכול ללכת אליי. אפשר להרגיש את שלך? וואו, תראי, תרגישי את שלי. בואו ניצור צבע ירוק. אני מביאה כחול, היא מביאה צהוב. כן, ירוק יפה מאוד. בואו נוסיף לו נצנצים. נם נם נם. בואו נתחיל בסגול. צבע ים. תראו, אנחנו נשים על זה ירוק. בואו נפתח את הסליים האחרים.
בוא נפתח. אוטו, אתה דוגי אוטו. כי הזה. עם אוזניים, עם הרגליים מתקות. תראו אותם. צריך ללמוד לשתף. תודה. בואו נפתח את הצ'יפ. וואו. עכשיו בואו נערבב. תראו, עכשיו אני אחתוך את זה. אוקיי, תראו איזה משהו מגניב. נה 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 נה. זה וואגי באגי, הוא ורוד. בוא נפתח. רגע. וואו, תראו את הוואגי באגי. תראו איזה נצנצים יש. תראו. ביי, אני מקווה שנהנתם. ביי. אל תשכחו להירשם. תעשו לייק ותירשמו לערוץ. וואי. אם אהבתם את הסרטון, אז תירשמו לערוץ שלנו ותוכלו ליהנות מעוד סרטונים כיפים.